יולי והממתקים. יולי אהבה ממתקים, סוכריות צבעוניות, עוגיות מתוקות ושוקולד שנמס בפה. אבל לפעמים, אחרי הרבה ממתקים, יולי הרגישה שהשיניים שלה עייפות. יום אחד, אמא לקחה את יולי לביקור אצל רופאת השיניים. הרופאה חייכה חיוך גדול ואמרה, "שלום יולי, אני כאן כדי לעזור לשיניים שלך להיות חזקות ובריאות." יולי קצת חששה, אבל הרופאה דיברה בקול נעים. "את יודעת, הגוף שלך הוא כמו בית, והשיניים הן כמו דלתות הבית, שפותחות את הדרך לאוכל. כדי שהן יהיו חזקות, צריך לתת להן אוכל טוב." יולי שאלה, "איזה אוכל טוב?" הרופאה הסבירה, "יש חלבונים, הם כמו לבנים שבונים את השרירים והעצמות. יש פחמימות, הן כמו הדלק שממלא אותך באנרגיה. יש סיבים, הם שומרים על הבטן מאושרת ועוזרים לעיכול. וכשאנחנו אוכלים פירות, ירקות, לחם מלא, גבינות, ביצים ודגים, הגוף שלנו שמח." יולי הקשיבה בעיניים גדולות. "אבל מה עם שוקולד?" שאלה בלחש. הרופאה חייכה. "ממתקים הם כמו אורחים במסיבה. נחמד שהם באים קצת, אבל אם הם באים כל הזמן, השיניים מתעייפות." יולי חייכה חיוך מתוק. היא ידעה שלא תפסיק לאהוב שוקולד, אבל עכשיו היא רצתה לתת לגוף שלה גם חלבונים, פחמימות וסיבים, כדי לגדול חזקה ובריאה, עם שיניים נוצצות כמו פנינים.